אנחנו ממשיכים בספר שערי העבודה לרבנו יונה, שראינו בזמן האחרון את כל העניין של התפילה, כמה מעלתה גדולה ועצומה, כמה אדם יכול לנסוק ולעלות למעלה על ידי תפילה בכוונה, על ידי שהוא באמת באמת מבין שתפילה זה לא איזה טקסט שצריך לומר אותו וזהו, אלא באמת זה קרבת השם. אמר רבי אייבו, הגמרא אומרת, כשאתה מתפלל, צריך אתה להיות שמח שאתה מתפלל לאלוקים שאין כיוצא בו. אתה מתפלל לבורא עולם שאין דומה לו בעולם. הם משתחווים לאבל בריק, מתפללים לאלו יהושע, מדברים עם קירות, מדברים עם אבנים, מדברים עם עצים, מדברים עם מים. כל אחד מתפלל, הוא מתפלל לשמש, כל אחד משוגע, יותר משוגע מהשני. אתה מתפלל לבורא העולם כולו, שהאוזן שלו קרויה, האוזן שלו מאזינה לך. ולא רק שהוא מאזין, אלא הוא מצפה לתפילה של כל אדם. אז כמה אדם צריך באמת להבין שתפילה זה לא איזה טקסט, או אני עושה טובה למישהו, טוב, יש חובה להתפלל, יאללה, בוא נתפלל. הרי אם יש לך הזדמנות לדבר עם איזה שר, אפילו שאתה יודע שהוא לא יכול לעזור לך בכלום. סתם, כולם בלבלים את המוח. כן. יזהרו ברשות שאין מקרבים לו לאדם אלא להנעת עצמם, ואין עומדים לו בשעת דחק, או ככה אומר התנא באבות. כן. כשהוא צריך אותך, אז הוא אומר לך, תצביע לי, אנחנו נעשה למענכם, ואנחנו. רק כשמגיע הרגע, אני לא יכול, זה לא תלוי בי, אני אנסה, נראה מה יהיה. לפני הקירות, לפני הבחירות, הקירות מדברים עליך, אחרי הבחירות, דבר לקירות. ככה זה עובד. מה אנחנו מאמינים בבשר ודם? איך אמרה יונה לקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, הביאה עלי זית, צרף בפיה, אחרי המבול, הביאה לנוח, לטבע. למה עלי זית? אמרה ריבונו של העולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית, ויהיו מידך, ולא יהיו מתוקים כדבש, ובידו של בשר ודם. שמתנתם מועטה, וחרפתם מרובה. ככה זה בני אדם. הוא ייתן לך קצת, ומלא בושה יהיה לך מזה. כל החיים תרגיש חייב לו. אז מה? אבל הבורא יתברך, ישתבח שמו ויתעלה לעד. מטיב לאדם שפע אינסופי, עד כדי כך השפע שלו מוסתר, שאפילו אנשים לא מרגישים צריכים להודות לו. טבעי, אני בריא טבעי, פרנסה טבעי, ילדים טבעי, אישה טבעי, בית, הכל טבעי. כשיש להם בעיות, מה הם אומרים? מה זאת עשה אלוקים לנו? למה אתה עושה לי ככה? צרות יודע שזה להגיד שזה מהשם, שיש לו טובות? מה זה לא השם, זה אני. טיפשות של בני אדם, זה אטימות לב. בצרות, הוא אומר זה מהשם, וזה בדיוק הפוך, צרות זה לא מהשם. מפה עליון לא תצא הרעות. צרות אתה עשית לעצמך, עשית עבירות, בא לך הצרות. אבל טובות של השם, שאתה בא שם עולד, מה תגיד לי, זה בגלל שאתה טוב? מה פתאום? מה פתאום? אזן את העולם כולו בחן וחסד. חסד אל כל היום, לא מגיע לאף אחד כלום. הוא נותן חסד, ותראה הוא מחיה ומהווה את הרשעים הכי גדולים. מגיע להם לחיות, אני במקומו סוגר להם את האף כבר לפני... איך שהם נולדו סוגרנם דעף. הוא נותן להם חיים, הוא נותן להם פרנסה, הוא נותן להם בריאות, הוא נותן להם ילדים, הוא נותן להם, הוא נותן להם, הוא נותן להם, הוא נותן להם. מה זה? לא מגיע לאף אחד שום דבר. אם הקדוש ברוך הוא שוקל לאדם את המעשים שלו, אם תבקש לצרפניק, אם צרף כסף, אומר רבנו, שמה, וידוי של רבנו ניסים, לא יישאר ממני מאומה. אז מה אנחנו, מה חיינו? אז אדם מרגיש שמגיע לו? לא מגיע לו שום דבר. אז אדם שבאמת מגיע, כמו שהסברנו כבר כמה וכמה פעמים לתפילה, כשאתה מתפלל, אז דבר ראשון, אתה מדבר עם השם יתברך, יש לך זכות. דבר שני, הוא עונה לך. דבר שלישי, אתה ניצל. דבר שלישי, אתה ניצל למעשה ממה? אתה ניצל מגאווה. כי אחרי שהצלחת, אתה לא אומר זה אני הצלחתי. וואי, התפללתי בשם עזר, השתבח שמך לעד. איזה יופי, תודה רבה לך השם.
תודה רבה לך, השם יתברך. אני בזכותך הצלחתי. אבל אם אדם לא מתפלל, והוא מצליח, מה הוא תולד? זה בעצמו. אני עשיתי, אני אסע, אני אסבול בעמלת. וזה דבר נורא והיום. כשאדם מרגיש שהוא כוחי ועוצם ידי, זה בחינה של עבודה זרה. זה בחינה של עבודה זרה, שהוא מאמין בעצמו. מה אתם חושבים? פרעה אמר אני אלוהים. נבוכדנצר אמר שהוא אלוהים. חירם מלך צור אמר שהוא אלוהים. כל המשוגעים האלה אמרו שהמן עשה עצמו אלוהים. מה זה עשה עצמו אלוהים? מה אתם חושבים? מה זה עשה עצמו אלוהים? אני עושה. אני קובע. אני, זה רק אני. אין אף אחד. זה אלוהות. אני? אותיות עין. כלום. מי זה אני? יש רק אני אחד בעולם, אני השם אלוהיכם, זהו זה. חוץ ממנו אפס זולתו, אין כלום. אם אדם מחדיר את זה לעצמו, הוא יודע שאין סיכוי בעולם שהוא יצליח בלי רצון השם, בלי ברכתו של השם, בלי עשיית הדשמיה, והוא מחדיר את זה לעצמו, אין סום סיבה שבעולם שיגיע לגאווה בחיים שלו, כי הוא יודע שהוא לא יכול בלי השם. אם אדם יחדיר לעצמו שאין פעולה בעולם שיכול לעשות בלי שהשם יעזור לו, אז הוא תמיד ירים עיניים למעלה, מה זאת אומרת? הרי בלעדיך לא יכול לעשות כלום. אז יהיה אוטומטי. אבל הבעיות שאדם לא פונה לקדוש ברוך הוא בגלל הגאווה שלו. מה, אני אסתדר לבד. אתה תסתדר לבד? אתה לבד לנשום לא יכול. נשימה אחת לקחת אתה לא יכול. כל הנשמה תעלה לי על כל נשימה ונשימה תן לו הללויה. אתה לא יכול אפילו לנשום לבד. יש אנשים עכשיו נאבקים בבית חולים על חייהם לקחת רק עוד נשימה אחת. כמה טעימה נשימה. וואו. איזה דבר זה? משהו שנראה לי חורה כזה, מה זאת אומרת? פעולה טבעית לגמרי, אנטי רצונית אפילו, לבד. היי, הלו, מה הבעיה ללכת לשירותים חוץ מכבודכם? מה הבעיה? מה הבעיה? היום סיפר לי מישהו. אמר לי, התקשר אליי, אמר לי שאבא שלו בבית חולים. אומר לי, יד הרב, אתה יודע, הוא צעק צעקות עד השמיים. נהיה לו סתימה, הוא לא יכל לצאת. אומר, בחיים שלי לא שמעתי צרכות כאלה. אומר לי, עשיתי לו אתמול פדיון נפש, ניסים ונפלאות. אומר לי, רב, אתה לא מאמין, זה ניסים, פילי פלאות. הרופאים אמרו שבטח ההחלמה שלו תהיה הרבה זמן, והוא היום כבר קם והלך לשירותים, הכל רגיל. אז הוא אומר לי, ניסים, הרב, ניסים. אומר לי, עכשיו רק אני מבין, הרב, מה זה ברכת אשר יצר. תגיד לכולם, הוא אומר לי. מה זה אשר יצר את האדם בחוכמה, שאם יסתם אחד מהם. כי עצור עצר השם לבית אבימלך, בעד כל רחם. לא יכלו לצאת להתפנות, צעקו עד השמיים צעקו, בגלל שמה שהוא עשה שם, לשרה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, בלי הקדוש ברוך הוא אתה לא זז, האצבע שלך לא זז. אתה לא שם בלילה, אתה לא קם בבוקר. אתה לא נושם. אתה אוכל, עכשיו בחנוכה, אישה אחת אכלה סופגניה, נחנקה. זה כבר קרה הרבה פעמים. גם לפני כמה שנים, אישה אחת אכלה סופגניה מתה, פסקנה, מהסופגניה. אתה יודע מה יכול לקרות בסעודה? אנחנו ביום הכיפורים עושים תפילה בערב כיפור, תפילת מנחה, מתפללים מוקדם. תפילת מנחה כולם עושים 12 בצהריים. אין תפילת מנחה כמו בשבת, באים, מתפללים מנחה, אחרי זה כאן נדרה, אין דבר כזה. למה? מה קרה כולם מתפללים מוקדם? למה? כדי שלפני, כך כתב הרמב״ם, כמובן בהלכה, כדי שלפני הסעודה שמפסקת, הוא יתוודה. למה צריך להתוודות לפני הסעודה המפסקת? אתם יודעים, מתוך תפילת מנחה של כיפור, של ערב כיפור, יש לנו וידוי ארוך, בסוף תפילת 18, נכון? יהיו לי רצון, ואז מתחיל את כל הוידוי הגדול. אז הוידוי הרגיל, ואחרי זה סדר תשרת, סגד על סדר על התבש, ואחרי זה תשרת, תעל סדר תשרק, התחילה בעד הסוף, מסוף לסוף להתחלה, תעיין אותי עד. חוזרים אחורה, מתף עד א'. למה? אומרים חז"ל, שמא יארע דבר כלכלה בסעודה. שמא בסעודה מפסקת הוא יחנק וימות ונמצא שמת בלי תשובה בערב יום כיפור אז נותנים לו לעשות לפני זה מנחה שאם ימות כבר יתוודה לפני כן אתם מבינים מה שזה? מי יודע מה יכול לקרות איתו באכילה של שטות של משהו קטן שקוש משקשקוש אנשים יכולים להגיע בר מינן שהחיים שלהם כבר לגמרי נעים אחר שטות אז מה? צריך תפילה צריך לדעת רבותיי שבלי הקדוש ברוך הוא, איך אמר פעם הרב יוספי, השם ישמור אותו. רבותיי, אני לא מאמין שהשם עוזר.
אני לא מאמין שהשם עוזר. אני לא מאמין שהוא עוזר, אני מאמין שהוא עושה הכל. עוזר. זה לא עוזר. הכל זהו. לכן, אנחנו בידך כחומר. אנחנו ביד של הקדוש כמו חומר. הכל בידו של הקדוש ברוך הוא. ולכן האדם צריך להרגיש תלוי בחסדיו של השם יתברך. כשירגיש תלוי בחסדיו של השם יתברך, אז הוא יפחד לחתור. הוא ירצה לקיים את המצוות. הוא ירגיש תמיד שהוא צריך להתפלל. תמיד הוא יפנה אליו. הוא כל כולו יהיה תלוי בחסדיו של הקדוש ברוך הוא, כמו בובה על חוטים. הוא יודע, בלי שהקדוש ברוך הוא מזיז אותי, אני לא זז. אתם חושבים שאנחנו לא בובה על חוטים? אנחנו בובה על חוטים. מה זה? אתם יודעים מה זה? פה יש חוט. הגידים האלה זה חוטים, ממש. חס ושלום אחד נקרא, זז, האצבע לא זזה. הכל חוטים. אני ראיתי מישהו מסכן מהחבר'ה שלנו פעם ביהוד, משה. הוא מה שקרה איתו זה, הוא חתך עם סכין יפנית, וחתך את הגיד שלו. האצבע נשארה לו ככה. היה בית חולים, עשינו ניתוח, חיברו לו את הגיד, פה שמו לו כפתור, בחוץ כפתור, כפתור כמו של חולצה, פה. והיה קשור הגיד עם הכפתור לפה. וככה היה הולך. עד שזה התאחה והורידו לו את זה. חוטים, כולך חוטים, הכל חוטים. פה יש רצועות גדולות יותר, פה רצועות קטנות, כולך על חוטים. פקודה במוח, טק, טק, הכל זז. פעילי פלאות. לכן, מה אנחנו, מה חיינו? מה אנחנו, מה חיינו? האדם צריך להרים, עיניים למעלה. להרגיש שאני תלוי במי שאמר והיה העולם. כשאני מרגיש תלוי בו, אז אני תמיד פונה אליו. מי לא פונה? מי שמרגיש שהוא לא צריך עזרה, אני מסתדר לבד. זה נורא והיום. זה אומר הרב, דע לך, שימו לב, והכהנים הלוויים משרתי המקדש, הרי הם כמלאכי השרת המשרתים במרום סביב המרכבה, שהם משבחים ופארים, רוממים ויחדים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. והכהנים מברכים את ישראל בנשיאות כפיים בעשר אצבעותיהם. היו זוכרים ומכוונים לעשר ספירות בלימה. שכוללות כל נברא, הם חלקים אצבעותיהם כל יד לשלושה חלקים. יען, היותם כמלאכים המשרתים שנאמר בהם שש כנפיים לאחד. ובית המקדש היו מברכים לישראל בשם המפורש, ואמור בברכות. אמר רבי יוסי ורבי חנינא משום רבי אליעזר בן יעקב, מתפלל, צריך שיכוון רגליו. למה? למה אנחנו עושים שתי הרגליים מצמידים? שנאמר ורגליהם רגל ישרה. רגליהם רגל. למלאכים זה רגל אחת, אז אתה מצמיד את הרגליים שתראה כמו רגל אחת. ואתה מתפלל כמו מלאך שרת. ואמרו חז"ל, חביבים ישראל יותר מלאכי השרת. כפי שהם מלאכי השרת מזכירים את השם לאחר שלוש תיבות, שנאמר, קדוש, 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 השם. וישראל מזכירים אותו אחר שני תיבות, שנאמר שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. ולא יודע אלא שאין מלאכי השרת אומרים שירה למעלה, עד שהוא עושה שירה למטה. שנאמר ברון יחן כוכבי בוקר, ואז שזה ישראל נקראים כוכבי בוקר, שנמשלו לכוכבים. שמתי את זרחה ככוכבי השמיים. אחר כך הראו כל בני אלוהים, המלאכים שרתי אלוהים, נקראים בני אלוהים. לכן, כל אחד צריך לדעת שכל התפילה שלנו, הכל, הכל, הכל זה עבודה. וכמו שבבית המקדש הייתה עבודת הקורבנות, כמו שזה כנגד זה, נשלמה פרים שפתנו, זו התפילה. כמו שבבית המקדש היה נשיאת כפיים, ככה בבית הכנסת יש נשיאת כפיים. והכהנים, הכל זה סודות. חולקים את אצבעותיהם, חמישה אווירים, אחד, שניים, רווח בין זה לזה זה שלוש, זה ארבע וזה חמש. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, החרקים, חמישה חרקים, חמישה חלונות הם עושים, כן? והשכינה שורה על אצבעותיהם, ולכן הגמרא אומרת שכל אדם שמסתכל על אצבעות של הכהנים שעה שנושאים כפיים, עיניו כאות, נהיה עיוור. למה? כי השכינה שורה שם. אומר התוספות, לא, היום בימינו זה לא קיים. למה? זה רק בית המקדש, שהייתה שכינה שורה עליהם כי היום מזכירים שם מפורש. היום בימינו אומרים התוספות, אנחנו לא מסתכלים על הכהנים רק לעשות זכר למקדש. כן? זכר למקדש, לא מסתכלים וגם כדי שלהסיח דעתו. על כל פנים צריך לדעת שכשהכהנים מברכים זה לא הכהן מברך, זה הקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל דרך הכהנים. למה? אדם יגיד, מי זה הכהן הזה שיברך אותי? תראה את החרבת הזה, הוא יברך אותי? איך הוא נראה? מה הוא? מה הוא? בן אדם פשוט, בקושי יודע משהו מהחיים שלו. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. כשבחור מברך, לא הם מברכים.
ברכה בדרך הקדוש ברוך הוא על ידי הכהנים. ואז הכהנים מברכים את עם ישראל. כן? בברכת כהנים יש בה כוח גדול ועצום. אתה יודעת שיש לזה מעלה גדולה, יש מצווה לברך את ישראל הכהנים, יש מצווה גם להתברך לבן אדם שיתברך לפי הכהנים. אדם עומד בימה ובירה ושומע ברכת כהנים, קשיב, יש כאלה בברכת כהנים אומרים פסוקים. יברכך, ברכה השם מציון את השמיים וארץ. השם, אבי פסוק. כל אחד אומר פסוק, על כל פרק דקיעה. אומנם שזה מופיע כן בגמרא הדבר הזה, אבל זה לא נפסק להלכה. למה? יש בזה בעיה. הגמרא אומרת שם מסכת סוטה. אומרת הגמרא, איך אתה יכול להגיד משהו כשהשם מברך? כלום יש, האם יש עבד שרבו מברכו והוא אינו מאזין? השם מברך ואתה מדבר, מה אתה אומר פסוקים? שתוק, רק תקשיב. אתה צריך להתברך, לא לעשות שום דבר. לכן אדם צריך לעמוד בהמה ויראה, ולהתברך מהכהנים. לדעת שזה מעלה גדולה, ירוץ לברכת כהנים. והכהנים, הם מברכים את כל הקהל, אלה שבפנים, וגם אלה שהעם שבשדות, כך גמרא אומרת, מברכים את כולם. עם שאחרי הכהנים, אינה בכלל ברכה. גם צריך לדעת. אדם שעומד, אם הכהן עומד פה איפה שאני, הוא עומד שם בפנים, הוא לא מתברך. אותו דבר גם, אם אני כבר דבר על כהנים, אני אדבר כמה הלכות גם בדבר הזה. אותו דבר גם, אדם, מי שמול הכהנים, לא משנה באיזה צד, אפילו בית כנסת יהיה 100 קילומטר, אפילו יהיה קיר, אפילו מחיצה של ברזל אינה מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. זה בסדר גמור. אבל לפעמים, יש איזה כזה מנהג שאצל הספרדים, רק לא אצל אשכנזים, ששמים ידיים על הראש של הילדים. עכשיו, הילדים האלה גודלים, גם שהם זקנים, הם באים שישימו להם יד על הראש. אתה רואה אנשים מבוגרים, ראו זקן, שם את הידיים שלו על הראש של כולם. כאלה חושבים שהוא מברך אותם. הלו, לא הוא מברך אותם ולא הכהן, זה הקדוש ברוך הוא. מה היד שלו עושה? כלום. אז באמת הסבירו שלמה עשו את זה בהתחלה, שהיו שמים יד הראש של הילדים שלא יסתובבו ברכת כהנים יעמדו, שאבא ישים להם את היד על הראש אז לא יזוזו, וגם ישים להם תלית על העיניים שלא יסתכלו על הכהנים. טוב, אבל מכאן ועד להפוך את זה לפולחן ולחשוב שבאמת הוא מברך אותך, זה טעות. הוא לא מברך אותך. לא משנה שזה יהיה רב, לא משנה מי ישים לך את היד. הברכה מהכהן, מהקדוש ברוך הוא על ידי הכהן. עכשיו, אחד הבעיות, בסדר, תעשה לי בעיה. אחד הבעיות הנוראות שקוראים בזה, אתה רואה בית הכנסת, אחד עומד, שם את הידיים של הראש של האנשים, כן? והם עם הפנים אליו, הגב שלהם לכהנים. מי שמפנה גב לכהנים ידע שהוא לא מתברך בכלל. אז הוא הלך לשיא, הוא ישים לו את היד על הראש ושמח ידו על ראש הפער, ונרצה לו לכפר עליו, ומה קרה? הוא בכלל לא מתברך. הוא מפנה גב לכהנים, הלו, פנים שלך מולם, תן לו שישים לך את היד על הראש, מצידי שישים לך גם את הרגל על הראש, מה אכפת לי אני? זה לא עושה כלום. אבל, מה אתה עושה? מפנה גב לכהנים? אתה עושה את כל הברכה. זה לא טוב. יפה. אז כל אחד מאיתנו יודע שיש השראת שכינה גדולה מאוד בשעת ברכת כהנים. וזה דבר עצום. דבר עצום, לא לוותר עליו. לדעת שאתה עומד אפילו לרוץ לשמוע ברכת כהנים, לעמוד שם ולהתברך. דבר גדול ועצום. זה לא דבר קטן. וחז"ל אומרים, הנה מיטתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב בלימודי מלחמה, שחרבו על ירחם עם פחד ולילות. מה זה הנה מיטתו של איש שלמה, 60 גיבורים סביב לה? מה זה? אומר המדרש, הרי שלמה המלך קיבל בעיטה חזקה מאוד ממלך השדים. נתן לו בעיטה, העיף אותו. העיף אותו במלכות שלו וישב במקומו מלך. אחרי שלמה המלך, כל הסיפור הארוך שהיה, סיפרתי לכם פעם, לא אחזור עליו עוד הפעם, חזר למלכותו, היה לו פחד אימים מאותו מלך שלהם, פחד גדול. אז היה לו, מה היה עושה? 60 גיבורים, היה הולך לישון, היה מפחד. אז היה לו אחוזי חרב מסביבו. אבל מדרש אומר, מה זה הנה מיטתו של איש שלמה 60 גיבורים סביבו? אומר, זה בא להגיד אדם שחלם חלום בלילה. אמרה אומרת, מי שחלם חלום רע, ליקו בעד הכהנה, יקום בשעת ברכת כהנים. ולמה? צריך להגיד, בנו של עולם, אני שלך וחלומותיי שלך. חלום חלמתי ואיני יודע מהו. וכולי, כל הנוסח שהגמרא מביאה שם. למה דווקא ברכת כהנים? אומר המדרש, תדע לך, מה שכתוב, 60 גיבורים סביב לה, מי זה 60 גיבורים? יש 60 אותיות בברכת כהנים. תספרו, 60 אותיות. מי יברכך? עד ואני, עד ואשים לך שלום, 60 אותיות. 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב. מה זה אחוזי חרב? זה שם השם, שם השם עליהם. שימו לב, יברכה, השם וישמרך. יאר, השם פנה בניך וכנוכה. יישא, השם פנה בניך ועשה לך שלום. בכל אחד אחוזי חרב.
יש חרבו על ירחו עם פחד בלילות. זה יכול להציל לאדם. בשביל זה תראו גם בקריאת שמע על המיטה, אומרים לברכך. למה? בגלל העניין הזה. יש לזה כוח גדול לברכת כהנים, גדול מאוד מאוד מאוד. להציל את האדם מפחדים, מצרות, מכל מיני בלבולים. זה דבר גדול. לכן יעמוד בהמה, ברטט, לא יעשה צחוק. יעמוד ויכוון באמת להתברך. והכהנים מברכים אותו. והכהן צריך לדעת שיש עליו משימה גדולה. לברך את ישראל, זה דבר קטן. והמברך מתברך. לכן, הכהן נותן ידיו גם כן, כי זה כמו עבודה בבית המקדש. נותן ידיו, וניגש לי לברך ברכת כהנים. כן, זה דבר גדול, וצריך לדעת הכהן שצריך לאהוב את כל הקהל. אשר קידשנו וקדושתו של העם וציוונו לברך את עמו ישראל, באהבה. אם הכהן יש לו קטטה עם בן אדם אחד בבית המדרש, בתור בית כנסת, הוא שונא אותו, אם הוא מברך את הקהל, סכנה יש בדבר, כך כתוב בהלכה. שילך, שיצא החוצה, שלא יישא כפיו. נורא ואיום. לכן, כהן צריך להיות אחד שאוהב ישראל. כן? אהרון הכהן, מה היה אהרון הכהן? אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הברית וקרבן התורה. אחת השאלות ששאלו, שאלות הגדולות ששאלו. מצורע. מר מינה, אדם שהוא מצורע. מי בא לבדוק אותו? כהן. כהן בא, משתכל על הצרעת, צרעת. יש לנו כמה סוגי צרעת. יש צרעת בתים, יש צרעת בגדים, יש צרעת הגוף. בא הכהן, משתכל על הבית, והוא רואה, יש הלכות. אז הוא רואה את הנגעים בקירות. עכשיו הוא קולט שזה נגע, שהוא נגע רע, שזה טמא. וציווה הכהן ופינו את הבית. מה? הכל תלוי בפה של הכהן. איך שהוא אומר טמא, הבית כבר טמא. כל עוד הוא לא אמר, זה לא טמא. זה פלא פלאות. תוציאו את כל הכלים, אחרי שהוא מוציא את הכלים, הוא אומר טמא. ואז הכלים לא יטמו. שמתם לב איזה גוח של הפה של הכהן? כל עוד הוא לא אמר טמא, זה לא טמא. אבל זה טמא, אתה רואה. הוא לא אמר. לכל מראה עיני הכהן, מסכן. אחרי שהוא אומר טמא, רק אז הבית נטמא. וכאן למדו חז"ל, שחסה התורה על ממונם של ישראל, אפילו על מעל פחים קטנים. מראה שואלת, מה קרה? אז יגיד טמא, אז הכלים יטמאו, תטבול אותם. אני אומר, הגמרא, לא, אתה למד, מה זה נאמר? זה נאמר על כלים שהם מחרס, שהם נטמאים, שהם קטנים, ואין להם מכסה, כלי פתוח, שאין צמיד פתיל, אין להם תקנה. אז מה נעשה? אז זו החסה. על כל פנים, הכהן הזה בא לבדוק את הקירות. תגידו לי, מה הכהן עובד בחברת דמבור? מה הוא מבין בקירות? מה הכהן הזה? הייתי צריך למנות מישהו שהוא מומחה לקירות, לעניינים כאלה. מטמבור, אני יודע מה, מנירלט, לא יודע מאיפה תביא אותו. מה הוא קשור? הוא בן אדם, יש לו צרעת בגדים. תביא אחד שעובד בטקסטיל שיגיד לו שיש לו צרעת בבגדים. מה זה קשור לכהן? מה, הכהן הוא רופא? הוא יש לו צרעת בגוף שלו, הכהן אומר לו, שמע, זה צרעת. יש כאלה חושבים שצרעת זה מחלה. כמו שהיום מדברים על ברבר מינה, אנשים מצורעים. אנשים מצורעים שלנו זה מחלה, זה לא צרעת של התורה. צרעת של התורה זה לא מחלה, סתם קטן, שום דבר לא. זה משהו רוחני. שקדוש ברוך הוא מראה לאדם. כתוב שהיום אנחנו כאלה נמוכים שלא מראים לאדם את הצרעת בגלל שהוא מדבר לשון הרע וכו'. כתוב שזה היום הרבה יותר גרוע. אז הם היו צדיקים, זה היה בגוף. היום זה כבר צרעת בנשמה. זה נורא בעיה, אנשים חושבים ש... יש מצורעים בנשמה שלהם. מדברים לשון הרע על כל העולם. זה ככה וזה ככה, מדברים רכילות ולשון הרע, ירחם השם שמור יעשה. הם לא מבינים איזה צרות הם מביאים על עצמם. מה הזוהר הקדוש כותב על זה? זה נורא בעיה. פה שלך הוא כלי שרת. אתה מדבר איתו. אתה מתפלל איתו, אתה לומד איתו תורה, מה תעשה איתו כזה דבר, אומר רבנו בחיי, אדם שמנבל את הפה שלו, מדבר לשון הרע, ורחיריות ושטויות והבלים, ודברים שלא צריך לדבר, ובא ומדבר, מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. אומר למה זה דומה? למביא למלך, אנחנו רוצים להתפלל. אתה רוצה להביא למלך עוגה, מתנה, מביא למלך עוגה, אבל איפה הוא שם את העוגה? בסיר לילה. כן? סיר לילה של תינוק, איפה שהוא יושב לעשות את הצרכים שלו, שם בפנים שם את העוגה. תביא עוגה הכי יפה, הוא ידחוף לך את זה בתוך הראש שלך, הוא יהרוג אותך. תגיד, אתה לא מתבייש? זה מה שאתה מביא לעוגה בדבר כזה מאוס? גם זה הפה שלו נהיה בר מינן, כי הוא סיר לילה. כול לא מלא תועבות, הוא בא מתפלל. למה אתה בא עם פה כזה? הזוהר הקדוש אומר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הראוי לבלור עברו לאדם שני פיות. שניים. ואחד ידבר דברי תורה, ושני שידבר את החולין שלו. למה לא ברא לו אחד שתיים? אומר רבי שמעון בר יוחאי, יש בעיה. אם היה בורא לו שתיים, בשתיים היה מדבר שטויות. אז עדיף אחד.
פה היה מחזיק טלפון של מוטורולה, וזה היה מחזיק טלפון של סלקום, וכולם היה פטפט בבלט המוח. אם אחד הוא מחריב את העולם, אם שתיים היה שורף את כל העולם. אז מה? נורא והיום. לכן אדם צריך לדעת. הפה שלך זה פה שהולך להתפלל. איך אתה מקלל, כללות, ירחם השם. רבותיי, אנשים לא מבינים. כל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנם. יש אנשים שאומרים, אני עצבני, אז מה? אז אני זורק כללות. הלו, תדע לך, זה פוגע לך בפרנסה, זה פוגע לך בילדים, זה פוגע לך בבריאות, זה פוגע לך בהכל. אין לאנשים מושג, רבותיי, מה זה הקטע הזה של פה מלוכלך. זה דבר שלא ייתכן בעם ישראל בכלל. צריך לעקור את זה מהשורש. יש לך קושי, תעבוד על זה. לא אפשר לקחת בן אדם, כלל, פוצאים מילים מה שבא לו. מה זה? מה זה? מה זה? הבן זה והבן של הבן של הבן והאימא שלו והאימא של... מה, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? למה? למה אתה מדבר ככה? זה דברים שהם לא תורמים שום דבר, זה רק מזיק. מה, ראית פעם מישהו שקילה איזה עזר או במשהו? מה זה? ומה עשתה לך אימא שלו? מה עשה לך אבא שלו? מה עשה לך אח שלו? מה זה כל הדברים עליו? זה דרך של גויים, דרך של, של, של אנשים ריקים ופוחזים. זה לא דרך של בני ישראל לקלל. בך יברך ישראל. ישראל מברכים. אני מברכים את עם ישראל. כל אחד צריך לברך את החבר שלו. קהילת חינם זה נורא והיום. אדם שמקלל זה נורא והיום. אפילו דוד המלך שקילל הכללות חזרו עליו. הגמרא אומרת, מי שמקלל זה חוזר עליו. מה אתה מקלל? איך כתוב שם, נדמה לי, מי זה אומר את זה? הזוהר, לא זוכר מי זה. אומר שמי שמקלל אותך, תגיד לו אמן. אמן. אומר, אמן ראשי תיבות, ארור מקלל נפשי. מה אתה מקלל? עליך. לאן אתה הולך? אדם צריך לדעת, כללה זה דבר נורא והיום. לא מקללים. די. ולא תהיה קללת ידיעות קלה בעיניך. גם תיזהר שלא יקללו אותך. למה אתה לא יודע? אפילו גוי יקלל אותך, זה קללת ידיעות אפילו. זה גם נורא. זה יכול להיות שזה יחול. אז אדם יזהר, לא יגיע לקטטות, לא יגיע לכל מיני. שתדל להיות בנחת. ואז רבותיי, גם התפילה יותר מקובלת. כי זה פה אחר, זה פה של חסד, זה פה שמדבר טוב. זה כלי שרת, הכלי הזה נקי. הרב שטיינמן עליו השלום היום אומר, מישהו שאל עוד פעם, הרב, איך זה יכול להיות שמה שאתה מברך מתקיים? אתה לומד תורה, גם אני לומד תורה. אתה מתפלל, גם אני מתפלל. מה, בשמיים יש בשמיים איפה ואיפה? בגלל שאתה הרב שטיינמן? אז אני לא הרב שטיינמן. אז מה? הרב שטיינמן, אני אגיד לך. אני ואתה אותו דבר. אנחנו אותו דבר. וגם לך יש את הכוח הזה בפה. רק תדע לך שאתה מדבר שטויות, ואתה מדבר דברי נבלה, ואתה מדבר שקרים, ואתה מדבר לשון הרע, את אותו כלי שרת שיש לי, גם יש לך, קלקלת אותו. קלקלת אותו. ואדם, יש לו טלפון. אומר לי, יש טלפון לך, יש טלפון. למה שיחה לעובד שלי לא עובד? שמת אותו בתוך מים, הרסת אותו. מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אתה אבל תשמור על הטלפון שלך. זה מכשיר קשר. טוב. אז אדם צריך לדעת, הלו, אתה כהן, בכלל תיזהר מלקלל. אתה צריך להיות באהבת ישראל. זה מה ששואלים, תגיד לי, מה זה קשור לכהן בכלל לסיפור הזה של ניגי בתים, ניגי זה? תראו איזה יופי. אם דומני שזה אמר את זה בזמנו הרב קוק, הוא אמר ככה. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת ביד של אף אדם בעולם להגיד לבן אדם אתה תמה. להגיד לבן אדם הבית שלך תמה. הבגד שלך תמה או שאתה תמה. אתם יודעים למי הוא נתן את זה? רק לאחד שהוא אוהב ישראל באמת. שהוא אוהב ישראל באמת. הוא היחידי שיכול לבוא ולראות אמיתי, כי הוא אוהב. אתם יודעים, על כל פשעים תכסה אהבה. אם מישהו אוהב אותך, מה שלא תעשה, תמיד הוא יגיד, עזוב אותך, אני מכיר אותו, אני אוהב, איזה בן אדם נשמה, הוא סתם היה עצבני, הוא קם על צד עצמו, הוא תמיד יתרץ. אבל תדעו לכם, בן אדם ששונא, אפילו דברים טובים, הוא יגיד הכל רע. עזוב אותך, נו, נראה לך, הוא עשה חסד, זה סתם ששאירו אותו, כל דבר נמצא לך סיפור. אז על כל פשעים תכסה אהבה, אז כהן בשביל לתת למישהו איזה אופציה להגיד על יהודי שהוא תמה, זה רק על מישהו שיש לו אהבה. לכן הפקיד הקדוש ברוך הוא את הדבר הזה ביד הכהנים. לכן כל אחד צריך לדעת, אנחנו לא צריכים לחפש חסרונות בבני אדם, צריך לחפש מעלות. שאדם יחפש מעלות בשני. מה טוב אצל השני? את החסרונות, איך אמר רבי אליעזר בן יצחק מברדיצ'ב שהוא עליו השלום. אז הקדוש ברוך הוא ברא לאדם שני עיניים. בעין אחת שיראה את המעלות של חברו, בעין השנייה שיראה את החסרונות של עצמו. אומר, אבל מה לעשות? שחילופיהם בגולם, אנשים עשו החלפה. בעין אחת הוא רואה את החסרונות של החבר שלו, בעין שנייה הוא רואה את המעלות של עצמו. אומר, וואו, מי כמוני, שושפוני. חרבת כולו, מה אתה?
מה אתה מסתכל? מה אתה שופט? למה אתה רואה לא טוב? כי השם דיבר טוב על ישראל. זה צריך להיות חלק מאיתנו. כשאדם ניגש לתפילה בצורה כזאת שהפה שלו נקי, והאוזניים שלו נקיות, העיניים שלו נקיות, המחשבה שלו טהורה, ומתפלל מילה במילה ומבקש, זה ודאי שרואים תוצאות. ודאי שרואים זה משהו אחר לגמרי. לא תראה לעולם שזה יהיה אותו דבר. ודאי, בשביל זה הצדיקים התפילה שלהם מתקבלת. לא בגלל שיש להם פרוטקציה אצל הקדוש ברוך הוא, לא. המערכת עובדת טוב, הכל חלק, הכל זורם כמו שצריך, אין הפרעות בדרך, הכל עובד. אז השתבח שמו ותעלה. ולכן כל אחד צריך לדעת, תפילה זה דבר גדול ועצום. וכל חלק מחלקי התפילה הוא גדול. ברכות השחר. כן, ודאי שהשם תפילה עצמו נופל על תפילת 18, זה התפילה. יש כל מיני דברים שזה ברכות, שזה ברכות השחר, יש ברכות קריאת שמה, יש קריאת שמה עצמה, יש את מה שאחרי התפילה 18. כן, כל הדברים האלה הם, הם, הם מאחדים ועוקדים את התפילה. אבל התפילה עצמה זה תפילת 18. אבל צריך לדעת, ברכות השחר, בכוונה, כיף כפופים, עתיר אסורים, פוקח עברים, כל אלה להגיד אותם בכוונה, ממש לדעת שכשבחור פתח לך את העיניים, שתוכל לראות בבוקר. הוא היה אז עוקף כפופים שלך, שנתן לך אחרי שהיית כל הלילה כפות, להתרומם מהמיטה. אחד רק לא צריך חס ושלום משותק. קם, פתאום נתפס לו קול אגב, לא יכול לזוז. צועק. אז מה? שתבח שם עולד, השם שמר עליך. הלכת בקור והרמת כובד, והשם שמר עליך על החוליות ועל הגב שלך. שאנשים מסכנים, שטות קטנה בגב, איזה פריצת דיסק, ופתאום שומעים בדיסק שירים אחרים לגמרי. זה לא השירים בכלל, אחרים. בלגן שלם. ירחם השם ישמור ויצא. אז מה? תגיד תודה. הצגת רגליך על הארץ, או כארץ על המים. וכן על זה הדרך. תפילה, תפילה זה צריך להיות הכל שלם. ברכות קריאת שמה, קריאת שמה עצמה. להגיד אותה בכוונה. שמה ישראל, לא שמה. שמה ישראל. שמה, מה זה שמה? שמה בראש מילה. שמה ישראל. שמה, מעין. השם אלוקנו, השם שהוא אלוקנו, צריך לכוון. יש תנאי שאנחנו עושים לפני התפילה. אנחנו רואים, אני מכוון מעטה ועד מחר, שכל מה שהפעם שאזכיר שם השם ברוך הוא, שנכתב שם אדנות, כמובן שהוא אדון הכל. שאזכיר שם אלוקים, תקיפו בעל היכולת. אזכיר שם, הוויה ברוך הוא, אדון הכל היה ובהיה. זה טוב. אבל זה לא מועיל לפסוק ראשון של קריאת שמה לכל הפוסקים. מי שלא כיוון, לא יצא. מי שלא כיוון פסוק ראשון של קריאת שמה, לא יצא. שמע ישראל, השם, אדון הכל היה ובהיה. שמע ישראל, השם אלוקנו, אלוקנו, אתה השם שאתה אלוקנו, שאתה תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, השם שאתה אדון הכל ויהיה, אחד, אחד, א', ח', ד', אחד, א' זה אחד, ח' זה שמונה, מה זה שמונה? שבעה רקיעים, אתה אחד ושבעה רקיעים ובארץ, ד' בארבע רוחות השמיים, חייב לכוון את הכוונה הזאת. אחר כך עושה הפסק מעט, ואומר ברוך, צריך לעצור, ברוך, שם כבוד מלכותו לעולם ועד בלחש. למה אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? בשביל מה זה? אומרת הגמרא, איך אומרים את הפסוק הזה? הרי משה רבנו לא אמר אותו בתורה. אבל מצד שני, יעקב אבינו אמר אותו. איפה יעקב אבינו אמר אותו? הנה, פרשת ויחי, השבת הזאת. סליחה, כן, לא, כן, שבת הבאה, אנחנו נקרא. מה שכתוב שם, שם פרשת ויחי, כתוב שם, שיעקב אבינו, פיקש ליעקב אבינו לגלות בלבניו את הקץ. נכון, הוא קרא להם, אמר להם, ויקרא יעקב אל בניו, ומה אמר להם? להגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ ונסתה ממנו. היה לו, פתאום נעלם. למה זה נעלם לי? בטח זה בגלל הבנים שלי. אמר להם, בטח אתם לא בסדר, יש פה מישהו לא בסדר. מישהו פה שהוא לא ראוי שאני אגלה את זה. אתם לא, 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 לא שלמים עם השם. שיש בכם מישהו שלא שלם עם הבורא יתברך? אמרו לו, שמע ישראל, ישראל זה יעקב אבינו. השם אלוקנו, השם שהוא אלוקנו הוא השם אחד. כשם שבלבך אחד, גם בלבנו אחד. פתח הזקן ואמר, מי זה הזקן? יעקב אבינו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה הגמרא מסכת ברכות בשמלת? איך אומרים ברוך שם כבוד מלכותו? להגיד או לא להגיד? אם נגיד, הרי משה רבנו לא אמר. אם לא נגיד, הרי יעקב אבינו אמר. מה עושים? אומרת הגמרא, נאמר אותו בלחש. נאמר אותו בלחש. די. אומרת הגמרא, משל למה הדבר דומה? לבת מלך שהאריכה ציקי קדירה. בת מלך,
בת מלך, חביבי, איזה מאכלים יש בבית המלך? פילי פלאות. פתאום היא רוצה שיביאו אליה מלאווח. תגיד, מה אתה עושה צחוק? מה מלאווח? בת מלך אוכל מלאווח? לא. איך תביא לה? אבל היא רוצה. להביא לה, אי אפשר. לא, להביא לה גם אי אפשר, היא בת מלך. מה עשו? אמרו, בוא נביא לה את זה בחשאי, שאף אחד לא יראה. תפו את זה עם 14 נערות, ועשו כאילו אחרי שטוחדים שקט. אומר, אותו דבר גם פה. לא להגיד אי אפשר, שהרי אמר את זה יעקב. להגיד גם אי אפשר, שלא אמר משה. נאמר אותו בלחש. יפה, בחשאי. ביום הכיפורים, עכשיו, מי אומר את ברוך שם כבר גם? איזה מלכי השרת. ביום הכיפורים אנחנו אומרים אותו בכל רם. למה? דומים אנחנו במלכי השרת. במה דומים? לא אוכלים ולא שותים כמו מלכי השרת. כן? לא אוכלים ושותים כמו מלכי השרת. גם לבושים בלבן, כתוב שמלכי השרת כביכול זה בלבן, אין צבעים למעלה ואין גשמיות, אבל זה ככה נקרא. ואנחנו דומים למלכי השרת ואומרים ברוך של קטרון המבט כמו מלכי השרת בכל רם. אז זה ביום הכיפורים. יום הכיפורים כולו אין בו אכילה ולא שתייה, כל כולו תפילה. מה זה מעלה של תפילה? כל היום היא רק מתפללת. המהר"ל כותב שולחן ערוך שאדם לא יכול לבוא ולומר, כבוד הרב, אני מחילה, אני תלמיד חכם, אני רוצה ללמוד תורה, אני אין לי זמן, אני כל היום מתפלל. אומר המהר"ל שולחן ערוך, אין דבר כזה בעולם. תהיה מי שלא תהיה, אתה חייב להתפלל את כל התפילות כמו כולם בבית הכנסת. היום הזה זה יום של תפילה. מעלה של התפילה היא מעלה גדולה ועצומה. אם הם מתפללים כל השנה כמו ביום כיפור, וואו וואו, השתבח שמו לעד. אז אדם צריך לדעת, כמה שאתה תתפלל יותר בכוונה, תפילה תהיה יותר רצויה. כמה הכוונה יותר גדולה, תפילה יותר רצויה. אומנם, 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 שצריך מאוד להיזהר. יש דבר שנקרא, הגמרא אומרת, יש שלושה דברים שאין אדם ייצול מהם בכל יום. מה הם? עיון תפילה, ולשון הרע, ולשון הרע וגזל. מה? זה אבק לשון הרע. אבק גזל. אבל מה זה עיון תפילה? יש כמה פירושים בראשונים. אבל אחד הפירושים, עיון תפילה, הגמרא אומרת, כל המעיין בתפילתו, סוף בא לידי כאב לב. אומרת, מה דע לך? עיון תפילה זה דבר חמור, וזה גורם לפתוח פנקסו של אדם. מה זה? אומרת, מה שלוש דברים שגורמים לפתוח את הפנקסים של האדם? עיון תפילה וקיר נטוי וכותל רעוע. והמוסר דין על חברו לשמיים. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה עיון תפילה? עיון תפילה הוא אחרי שהתפלל, הוא אומר, בוא'נה, היום התפללתי בכוונה. זהו, אין מצב שלא עונים לי מהשמיים. אוי ואבוי לך, מה אתה מרגיש שהתפללת, אתה מרגיש שיענו לך מהשמיים? מה עושים בשמרים? בוא'נה, הוא בטוח בזכויות שלו, בוא נראה מי זה. בוא'נה, איך לא תפסנו את המשוקע הזה עד היום? צריך לשבור לו את כל העצמות. זה מטורף, זה תראה כמה עבירות יש לו. איך לא שמנו לב אליו? וואה, עליך. עיון תפילה, קיר נטוי, מה זה? אסור לאדם לעבור אחרי קיר נטוי. כותל הולך ליפול. עובר, מה אתה עובר? אולי לא יעשו לך נס וזה ייפול עליך. ואם עושים לך נס, מנקים לך מהזכויות. מה תגיד, אתה סומך על הנס? פותחים לך את הספרים. הוא סומך על נס, כנראה שהוא מישהו גדול. עוד פעם הסתבכת. ומי זה עוד אחד? המוסר דין על חברו לשמיים. הוא רב עם החבר שלו. מה הוא אומר לו? אתה יודע מה? עזוב, עזוב, עזוב. יש אלוקים, הוא כבר יטפל בך. מי זה ביקש? עוד פעם אתה מסתבר. אל תגיד ככה. צריך מאוד להיזהר בדברים האלה. עוד להיזהר בדברים האלו, רבותיי, אתה מסתבך. אתה לא רוצה שיפתחו לך את הספרים. תאמינו לי, אתה מעדיף שלא ידעו שיש לך ספרים בכלל. זה כמו מס הכנסה. אתה מעדיף שישכחו שאתה קיים, שימחקו את השם שלך. עדיף שלא ידעו שאתה נמצא. זה נורא ואיום. לכן אדם לא יעשה ככה. אבל צריך להתפלל בכוונה ולדעת שכוונה בתפילה זה דבר גדול מאוד מאוד. הכוונה בתפילה, רבותיי, תפילה בלא כוונה, כאב גוף, בלא נשמה. גם נכון! אנחנו בני אדם, מה לעשות? ויש לנו כל מיני בלבולים, ובתפילה יש הרבה הפרעות, ויצרה נלחם בכל כוח, כי הוא יודע מה זה כוח של תפילה. הוא מבין מה זה חרב פיפיות בידם. הוא מבין מה זה בחרבי ובקשתי, בצלותי ובאותי, שתפילה זה חרבות. ובוודאי שהוא יתגונן. מה, אתה תזכור אותו עם חרב, הוא יעמוד בשקט? הוא יעמוד בשקט. הוא ילחם איתך עד חורמה. לכן תראו, כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים, בתפילה תמיד יצרה מגיע. איזה הפרעות, ואיזה מחשבות, וכל הבעיות פתאום צצות לך באמצע התפילה. למה? זה דבר גדול ועצום, דברים עומדים ברומו של עולם. לכן אדם צריך לכוון בתפילה ולנקות את כל המחשבה שלו מכל השטויות והעבלים של העולם הזה. בשביל זה חסידים הראשונים היו שומעים שעה אחת קודם התפילה. למה? שישב, תלמד בגדולת השם, תבונן בגדולת השם. תראו חסידים, תמיד חסידים לפני התפילה,
בפרט חסידי חב"ד, היו לומדים מאמרים באמונה. לומדים מאמרים באמונה. למה? נכנס לתפילה, כל כולו דבוק בשם. לא נופל על התפילה ככה. ישר נופל על התפילה. יש גמרא. גמרא אומרת, שאדם שבא מן הדרך, יש חכמים שלא מתפעלים שלושה ימים אחרי שהיו באים מן הדרך. גמרא בירובין. ביום שישי ראיתי את זה עם מיכאל שיברי. למדנו ביחד. הוא מבולבל, הוא טרוד. עד כדי כך הם היו, תפילה שלהם הייתה זכה. אנחנו לא במדרגות האלה, כן? אבל צריך לדעת, אני צריך לפחות קצת לעשות משהו ש... כשהגעתי לתפילה, שים את כל הבעלים של העולם הזה בצד. עכשיו אני הולך לדבר עם אבא. כל ההפרעות שלי, שישחרר אותי מהבעיות שלי. עזור לי. אם זה בעיות גשמיות, אם זה בעיות רוחניות. ואז כשאדם מתפלל בכוונה, והשם רואה אותו גם את המאמץ שלו, לא סתם, הוא רואה גם שהוא מתאמץ. הבן אדם מתאמץ. קשה לו להתפלל, קשה לו לכוון, והוא מזיז כל המחשבות, והוא... וואו, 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 וואו. איזה דבר זה, כמה כוח זה, תנו עוז לאלוהים הישראל גאהבתו, השם מתגאה בך. אתם מבינים מה שזה רבותיי, שהקדוש ברוך הוא מתגאה באדם, מתגאה בך? אם היינו יכולים לשמוע את הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר, וואי, וואי, איזה בן יש לי, אומר למלאכים, תסתכלו זה, תראו איזה, תנו יקר לפלניה. אם אדם היה שומע את מה שהזוהר אומר, הזוהר אומר שמי שבבוקר יוצא מהבית, כותב הזוהר, נעותר בתלית ותפילין לבית הכנסת, בשמיים השם מכריז עליו, תנו יקר לפלניה דיוקנה דמרה, תנו כבוד, למלאכים אומר, לאיש הזה שהוא דיוקן של אדונו, של הקדוש ברוך הוא. אם היינו שומעים את זה באוזניים, היינו רצים כולם עם התפילין. אה? מה תגידו לי? לא, בוא אני אגיד לך על מי זה כתוב, לא עליך, על ראובן, אחד ב-12 שבטים. מה אומר המדרש? אומר המדרש, וישמע ראובן והצילו מידם, נכון? הצילו מידם. הוא הציל אותו, הוא רצו להרוג את יוסף. והיה הצילו מידם. אל תשלחו בו יד, תשלחו הבורה וכו'. אומר המדרש, אם היה יודע ראובן שיכתב עליו מקרא זה בתורה, היה נושאו ליוסף על כתפיו מריצו אצל אביו. מה? אני לא הבנתי. עוד פעם. אם היה ראובן יודע שיכתב עליו מקרא זה, היה נושא את יוסף על כתפיו ומריצו אצל אביו. רגע, לא הבנתי. מה הולך כאן? מה? ראובן? עם מידה שיכתבו עליו? וואו, אז אני... לי זה הוא לא עושה. רבותיי, זה אפילו על ראובן עובד. כן. אם אתה תדע כמה המעלה של המעשה שלך, היית עושה הרבה יותר ממה ש... נכון עשית, היית עושה הרבה יותר. היינו יכולים לשמוע באוזניים את מה שהקדוש ברוך הוא מדבר עלינו. מה שהקדוש ברוך הוא מדבר על עם ישראל, מה שהקדוש ברוך הוא... הגמרא אומרת שרווק הדר בכרך, אז הקדוש ברוך הוא מוריד עליו דמעות, בוכה עליו. תראו איזה בן יש לי. זה רווק שדר בכרך, הוא גר בעיר, הוא רווק, אין לו אישה. בדרך הוא שומר על עצמו בקדושה. ועל איזה רווק הגמרא מדברת שדר בכרך? בזמן הגמרא. איך הייתה נראית העיר בזמן הגמרא? פעם היית, לא היית רואה אישה, היית רואה בד. אתה רואה אוהל, הולך. היום אתה לא רואה בד, אתה רואה רק אישה. זה מצא את ההבדלים. אז מה היום בן אדם שרווק שגר בכרך השם מתהלל בו בדור כזה, תגידו לי? שהיום בלחיצת כפתור האדם נמצא בתוך העבירה. כמה כוח. כמה הקשבחו מתפאר באדם הזה. מי השומע שהקשבחו אומר, איזה בן יש לי? תסתכלו מלאכים! אתם לא יכולים! השם אומר למלאכים, אתם לא יכולים. מלאכים לא יכולים. מלאך יורד למטה, נהיה יותר גרוע מבן אדם. איפה ראינו את זה? מלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, מה כתוב שם? נעשה האדם בצלמנו כדמותנו וירדו בדגת הים ובעוף השמיים. נעשה אדם? למי אמר השם נעשה אדם? מלאכי השרת. שאל אותם, מה אתם אומרים, לברוא אדם או לא? מהם אומרים יברא, ומהם שאמרו אל יברא. למה אל יברא? אמרו לו, יהיה שקרן, הוא יהיה רמאי, הוא יעשה עבירות. עזוב אותו, לא צריך אותו. מה ישבחו למלאכים האלה שאמרו לו יברא, רגע, רגע, רגע. ואתם לא תחתאו, מה פתאום? טוב, אני רואה אתכם למטה, אתם תעמדו במניסיון שלו, אמר כן. היו שני מלאכים, זוכרים אותם? עזאזל. זה שתי אלה, ירדו למטה, הוריד אותם. הם חטאו. הם עשו בית ספר לכל דור המבול. מי שעשה הכי הרבה עבירות עם נשים בתקופת דור המבול, זה השני מלאכים האלה.
ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מי זה בני האלוהים? שני המלכים האלה. מה כשהוא חובר לכולם? הלו, מה אתה צוחק על בן האדם? אם הייתי עושה אותך מלאך, לא תוכל להיות אצל אדם, לא היית מחזיק מה שהוא עושה. אדם, למעלה מהמלאכים. אז תבין, בואי נה, אתה יש לך מדרגה, אתה חתיכת בן אדם גדול, אתה יש בך כוח וגבורה, אתה חלק אלוקה ממעל. אז תאריך את המעשים שלך. ויגבה לי פה, זה גאווה מותרת, שתבח שמו, אני בן של מלך. אני הולך להתפלל לדבר עם אבא שלי, אני יכול לדבר איתו יותר מהמלאכים. הם צריכים קדוש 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 השם, אני שמע ישראל השם. הם לא יכולים להתפלל לפניי. טרנטה טרנטה אבל לפניך. זה אני. בן של מלך. הוא אח שלי, אם יהיה לך גאווה כזאת, אשריך ואשר חלקך. אתה תענה ותנסוק. שאדם ימעיט את עצמו ויגיד, אני לא שווה, אני לא... זה קשקוש בלבוש, זה לא יגיד לשום מקום. צריך לדעת. תפילה שלך בוקעת רקעים. אבל עוד הפעם, כמו שאמרנו, לתפילה יש לה גם את התנאים שלה. שאדם באמת יתפלל בכוונה, שאדם באמת ישתדל להסיר מחשבות העולם מלבו, שאדם באמת ישתדל, נכון? ויש רשב"א. עוד לראות את הרשב"א הזה שאתה קורא אותו, זה נראה כאילו זה ספר חסידות. זה לא להאמין שראשון כתב את זה. זה נשמע כמו ספר חסידות. הרשב"א כותב, אולי יאמר האדם, תשמע, אני לא מצליח לכוון בתפילה בכלל. אז מה שווה התפילה שלי? בואי נקבוד הספר השחור, ילקוד יוסף השחור. אני צריך את המשקפיים. אני רוצה להקריא, חייב להקריא לכם את הרשב"א הזה. אני מקלקל את הכל שאני אומר לכם את זה בלשון שלי. תשמעו את הלשון שלו, זה לשון אמת. מה אני יכול לדבר? ברוך אתה אדוני. מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. איך הוא יביא את זה? חושב איך הוא הכוונה לתפילה? שמעו, מה כותב הרשב"א? נקרא לכם את ההלכה לפניכם. הרב כותב בילקוט יוסף בהלכה, אף מי שיודע בעצמו שאינו יכול לך להתפלל בכוונה אפילו אחת מכל הברכות של התפילה. כלום! אני הולך להתפלל, אני יודע שכלום אני לא מכוון. חייב להתפלל ואינו יכול לפתור עצמו בתפילה, בטענה, שלא יכול לכוון. עזוב, אני סתם. מרמילים, אני לא, אני חושב בכלל על דברים אחרים. אלא שעליו להתאמץ בכל כוחו לכוון לפחות הפחות באבות או במודים. שימו לב מה הרב מביא ביביע עומר בשם הרשב"א. אומר הרב, ככה, יביע עומר חלק ג' סימן ח' עוד ד' וסימן ט' עוד ג' וד' בגיליון שמוסיף להעביר דברי הרשב"א בתשובה חלק א'. שימו לב, שאפילו מי שאינו יודע לכוון בתפילתו, שימו לב, לא רק שהוא לא יודע לכוון, וגם מחליף בטעות מילה במילה אחרת. אתם יודעים מה זה? מקבל שכר על הכוונה הכללית שהוא מתפלל לשם יתברך. עצם העובדה שהתפללת אליי, בשביל זה באת? מקבל שכר. שמאיתו נמצא הכל. וכן אמרו חז"ל, ודגלו עלי אהבה, אל תקרא ודגלו, אלא ודילוגו עלי אהבה. אומר הקדוש ברוך הוא, הדילוג שהוא מדלג בתפילה, אני אוהב את זה. וואי נא איזה חמוד, איך הוא מתפלל. סיפרתי לכם פעם, רבי לוי יצחק מברדיץ, שבעליו השלום נכנס פעם לבית הכנסת, הוא היה סנגורן של ישראל. היה תמיד סנגוריה. פעם אחת הוא לא הצליח לסנגר. הוא ממש התעצבן. הוא נכנס לבית כנסת, הוא רואה אנשים מתפללים.
עד שיושב איתך, לויה, קונטל, נגמר התפילה. וואו, זה הגיע לו עד פה. הם נשארו את כנסת, וזהו, סיים את התפילה, והוא ניגש לאחד, עושה לו, מה? מחילה הרב, אני לא מבין כלום. אמר לו, לא הבנת? אמר לו, לא. אמר לו, גם השם לא הבין. מה אמרת? בסדר? תמיד תשמעו מה הוא ענה לרב. הרב אומר, הוא לימד ללמד זכות. אומר, כבוד הרב, מחילה. אתה לא מבין, אבל השם מבין. כמו שאתה אומר. אומר לו, אתה יודע מה זה? נענה? אמר לו, לא. אומר, הבן שלי אומר, נענה, הוא רוצה בננה. אומר, אני מבין אותו, כי אני אבא שלו. ואמא שלו גם מבינה, זה צ'צ'ה, הוא רוצה מוצ'צ'ה. אתה מבין מה זה צ'צ'ה? זה זבוב צ'צ'ה שם. אתה לא מבין כלום, אה? אתה רואה, אתה לא מבין. אז אבא שלנו מבין. אתה מסתכל, אחר כך, אומר, שתבח שמו לעד אשריך, לימד הזכות, אבל תעשה לי טובה, תשתדל להיות ילד גדול. מה אתה עושה? תבלל! דילוגו עליי אהבה, בסדר, דילוגו עליי אהבה. אז אומר הרשב"א, תשמעו מה שהוא אומר. אומר הרשב"א, שאפילו מי שלא יודע לכוון בתפילתו וגם מחליף בטעות מילה במילה אחרת, מקבל שכר על הכוונה הכללית שהוא מתפלל השם יתברך, שמאיתו נמצא הכל, וכן אמרו חז"ל. ודגלו עליי אהבה, ודילוגו עליי אהבה. שימו לב למילים הבאות. וחלילה למנוע להתפלל מי שאינו יודע לכוון, שאם כן נמצאו נשים ועמי הארץ נמנעים מן התפילה. ולא אלו בלבד, אלא כל המין, אפילו כל המין הישראלי, זולת אחד או שניים בדור. שמעתם? אם באמת היו אנשים ככה חושבים, הוא אומר אפילו שתיים בדור לא ימצאים שמתפללים. למה כל אחד אומר, תשמע, אני לא מכוון. אני לא מצליח. אז תתפלל, יא חביבי, תתפלל. תמיד צריך להתפלל. רק מה? תשתדל. תשתדל. תשתדל לנקות את השכל, לנקות את המחשבה. אם זה לפני כן לעשות איזו פעולה שישב ילמד קצת איזה מוסר, איזה משהו על מעלת התפילה, על גדולת השם יתברך. ואז ניגש לתפילה, זה עולם אחר לגמרי. מפתאום נופל על התפילה ככה. בטח שזה לא אותו דבר. בחיים לא יהיה אותו דבר. התפילה זה דבר גדול ועצום שוודאי צריך לו הכנה. הכנה לתפילה זה דבר גדול. ואדם שנוטל ידיים לפני התפילה, זה דבר גדול ועצום. אנשים חושבים שזה חסידות, זה שולחן ערוך מפורש. שצריך ליטול ידיים קודם התפילה. זה הלכה. הלכה בשולחן ערוך שצריך ליטול ידיים קודם התפילה. כן, לפני שחרית, לפני מנחה, לפני שחרית, כולם כבר נטלו ידיים, כמובן. אבל לפני מנחה, הרמב״ם סובר שלפני תפילת מנחה וערבית צריך ליטול ידיים עם ברכה. רמב״ם. רק אנחנו לא סובבים כמו הרמב״ם, לא מברכים. אבל ליטול? מה השאלה בכלל? ליטול ידיים. האדם ניגש לתפילה כמו שהוא ניגש, בטח זה דרך שזה רע. ליטול ידיים לתפילה. והאדם צריך להתפנות לפני התפילה. כן? מרן כותב בשולחן ערוך, היה צריך לנקבע ולהתפלל. ואם יתפלל, מה דינו? אומר מרן, ואם יתפלל, אם יכול היה להעמיד את עצמו שעה וחומש, אז בדיעבד תפילתו תפילה, בדיעבד. ואם לא, תפילתו תועבה, ונורא ואיום. אז לכן צריך לדעת, לפני התפילה, האדם ילך להתפנות, לבדוק עצמו, ולדעת שזה גם בריאות גדולה. הגמרא מספרת מסכת נדרים על רבי יהודה. רבי יהודה היה הולך בדרך, פגשה אותו איזה מטרונה אחת, מטרונה אחת, בדרובה אחת. אישה חשובה, גויה. שמו מה היא אומרת לו, המנוולת הזאת. מפני מה פניך הצהובין כמגדלי חזירים וכמלווה בריבית? יש לך פנים של אנשים, איך של בחורים טובים, איך קוראים לזה ברחוב. נראה, יושב טוב, מלא כסף, גדלי חזירים. אמר לה, טיפח רוחה של אותה אישה. תרווי הוא אסיר אלן, שני הדברים האסורים הללו. אז איך אתה נראה כזה יפה? אמר לה, תשמעי. יש מהבית שלי עד לבית המדרש 12 בתי כיסא, 12 שירותים. בכולם אני נכנס לבדוק את עצמי. לעולם איני משעת נקווה אפילו רגע. וזה בריאות הגוף. וצריך לדעת שזה גם בריאות הנשמה. זה עושה מחשבות טהורות וזכות. לכן אדם, תשמור את עצמו נקי. ואדם שהולך להתפנות לפני התפילה, ונותן ידיו, אומרת הגמרא, עליו נאמר, יחץ בניקיון כפיי, והסבת מזבחך אדוני. כל הנפנה, ונותן ידיו ומתפלל, הכאילו בנה מזבח והקריב עליו קורבן, שנאמר, חץ מניקיון כפיי ועזבת מזבחך אדוני. פילי פלאות. אז אנחנו צריכים לדעת שתפילה זה משהו שצריך להשקיע בו, לא? יאללה, כאשר יעלה המזלג. תפוס אותה, תפוס אותה, תדע לך, זה יבוא לך בחיים, פעם זה יעזור לך בבריאות, פעם בפרנסה. תפילות של פעם שהשקעת בהם, זה כל החיים יהיה איתך.
אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. תזכרו שהטוב וחסד כל החיים רודפים אותך, הם לא עוזבים אותך, הם כל הזמן אחריך. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו אמורה מכל האמור לאל, כל אחד צריך לדעת שאנחנו צריכים מאוד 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 להשתדל בתפילה. לא משנה באיזה תפילה זו, שחרית, מנחה וערבית, של שבת או של יום חול, של יום הכיפורים וראש השנה, של ימים טובים, של מאורעות כאלה ואחרים, של פורים וחנוכה, לא משנה. תמיד תשתדל לכוון בתפילה. ותמיד תתפלל. גם אם אתה יודע שאתה לא יכול לכוון, תתפלל. אבל תשתדל לעשות את שלך. וזה מעלה גדולה ועצומה. תפילה זה הקדוש ברוך הוא אוהב את זה. ותפילת ישרים רצונו. הוא שמח בתפילה. לכן כל אחד יתפלל, בכוונה רבה, כמה שהוא יכול, ולהשתדל כולל לתפילה מה שהוא יכול. ובדי ובדי רבותיי, זה זכות גדולה. זכות גדולה זה לא מציל רק אותך, זה מציל את כל כלל ישראל. כל כלל ישראל זה מציל. כל אמירת פרק תהילים, כל תפילה, כל דבר זה הצלה לכל הכלל. כולנו בני איש אחד אנחנו, זה הכל, כולם מחוברים בנשמות, אנחנו מחוברים אחד לשני. אז זה דבר גדול ועצום. אתה לא מציל רק את עצמך, אתה מציל את עצמך ואת העולם כולו. כן? חיינו אצל יונה הנביא, מה לך נרדם, קום קרא אל אלוהיך. אתה מתפלל, אתה יכול להציל את כולם. תפילה מצילה. לכן רבותיי, באמת כולנו נתחזק בעניין הזה של התפילה, ונקבל על עצמנו באמת יותר כוונה, יותר התבוננות, יותר הכנה לתפילה, אם זה נטילת ידיים, אם זה כל הדברים שמסביב, יתפנה ויכנס ויתפלל כמו שצריך, הכל בהמה ויראה, ולא ידבר באמצע התפילה דברי חולים, קשקושים עם אחרים, וכמובן במקומות שאסור להפסיק, כמו בפסוקי דזמרה, ברכות קריאת שמע, ובחזרת השעת, זה כל הדברים הללו, באמצע קדיש. נורא והיום, זה דברים נוראים. כל אחד צריך לדעת שזה דברים האלה, זה נורא והיום, זה השם יצילנו. משבחים את הקדוש ברוך הוא, המש ברבה, והוא חס ושלום מדבר. איפה נשמע דבר כזה? יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שאינו, נזכה באמת להתחזק בדברים הללו. זכות התפילה יגן עלינו, בעזרת השם יתברך, וכל כלל ישראל, שנזכה באמת להתפלל בכוונה, תפילתנו תקבל ברצון לפני שוכן מעונה, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. ואני באמת רוצה להגיד לכולם, לכל מי ש באמת בא והגיע למסיבה, והיה שם שותף לקידוש השם גדול ועצום. גדול ועצום. זה היה, אין, רבותיי, זו המסיבה הכי גדולה, לא בשביל להתייער או משהו, זו המסיבה הכי גדולה שיש במדינה. אין כזה דבר. אין. הרב דוד יוסף אמר, העוזר שלו אמר לבן שלי, רב שמואל, אומר, הרב דוד אומר שזו המסיבה הכי גדולה שהוא ראה בחיים שלו. ברוך השם, אנחנו לא באים עכשיו לעשות תחרות עם מישהו. אבל אני אומר, זה דבר גדול, זה קידוש השם גדול, יש בזה וזה הרבה כוח, הרבה אנשים יוצאים משם מחוזקים. מה אנחנו צריכים יותר מזה? אז אשרי מי שהיה, ואשרי מי שתומך, ואשרי מי שעוזר, והשם יברך את כולם בברכה והצלחה, שבאמת נזכה, תמיד לקדש שם שמיים ברבים, ולעשות רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון.